מאמר פרי חכם אגרות קודש, מאמר כ"ז, אנחנו בחלק שני בעמוד צדי ב', אולם. אולם, מה אתה מטמיע בכלל על הבורא יתברך שנתן כוחות גדולים לקליפות? כבר אמרתי לך בעניין זה ביורים גדולים, והעיקר שהשם יתברך מגן על עצמו, שהדבוק בו לא יערער עליו, וזה לא יקרה לעולם, כי כל יכול הוא. ואני רוצה להאריך כאן. אבל דבריך מאורחים אצלי. רמת הערך שלהם על דרך תפילה לעני. שהיא תפילה לעני, תפילה בתורמותה. שקרובה היא להתקבל לפני כל התפילות, ועיין בזוהר על הפסוק תפילה לעני וכו'. וכי דוד עני אהבה, אלא תפילת עני היא בתרומתה וכו'. כן, היא רצה. מה שאתה דואג על סימן יפה, נראה שנחוץ לך עניין השלמות על בחינת סימן באלמה, וזהו סימן טוב. הוא רוצה לראות סימן יפה, התלמיד. אומר לו בעל הסולם, אתה רוצה סימן יפה? סימן טוב? לפני 5 שנים לא התרעמת כזה וכו'. ודי למדי. עצם זה שעכשיו יש לך התרעמות על זה שאתה עובד ולא הגעת, זה התקדמות. כבר אמרתי לך שמין ויסעו מרפידים עד קבלת התורה אינו אלא נסיעה אחת. מרפידים נסעו לסיני. מרפיון הזה שאתה חש בך, שהוא נקרא רפידים, אז נסעו לסיני לקבלת התורה, נסיעה אחת. אבל תדע שדאגתך בלב היא דאגה נצרכת, שאין דבריי אמורים לקרר דאגתך ולנחם אותך. כי בסוף שנה אחת היית במדרגה יותר חשובה מהיום. אלא שאל תתייאש מן הרחמים. התלמיד כותב לבעל הסולם, שהאמת יורד דרכו, הוא מסיים ומה כבר הגיע השנה החמישית וכו'. דיינו, כבר הגיע השנה החמישית והוא עדיין לא הגיע לשום דבר לכאורה. והוא מבין, אותו תלמיד, שהעבודה, העולם נברא לצורך העבודה. וכדי שתהיה עבודה, ברא את החושך ואת ההסתרים. והוא חושב שההסתרים האלה והחושך הם הכרחים, ולכן בנה אותם. ולכאורה אומר, ככה זה. השם ברא אותי שאני אשאר כזה, שיהיה לי לא בסדר,
ואומר לו בעל הסולם, לא. אבל זה שאתה מרגיש לא בסדר עם החושך, זה טוב מאוד. זה שאתה מרגיש בתרעומת שלא התקדמת בעבודת השם, זה טוב. מה שהבאת הראייה על מטרת הבריאה שהיא לעבודה, מן הכתוב מה השם אלוקיך שואל ממך, כי אם ליראה את השם אלוקיך וכו', ולעבוד את השם אלוקיך. אז לכאורה יש פה ראייה שהעולם נברא בשביל שנהיה עבדי השם. אמנם כן, יש שתי מטרות, אחת שצריכה להיות לעיני האדם ואחת לבורא יתברך עצמו. והכתוב מדבר מה שצריך להיות לעיני הנברא. דהיינו, מצד האדם ייתכן שהוא צריך לראות את עצמו כעובד השם. עובד הכוונה כמו עבד כלפי רבו, שכל מה שקנה העבד קנה רבו, וכל עבודתו ופעולתו הוא רק לצורך הבורא עצמו. אבל מצד מטרת הבריאה, אם היינו חושבים מה מטרת הבורא, כותב להנות לנבריו ולא לעבודה. והעניין, כמו שכתוב בפרקי אבות, לא עליך המלאכה לגמור, ולא אתה בן חורין להיבטל ממנה. כלומר, שבהיות השלמות מטרת העבודה וגמר מלאכתה, אם כן יש איזה צעד פרוץ לפני הסתרה אחת, זה לא דבר שלם. להתקרב ולהבינו שאינו מסוגל לזה ולהביאו לייאוש. מה הצעד? שלא עליך המלאכה לגמור. אתה צריך לעבוד, אבל את התוצאה, על התוצאה לא אתה אחראי. כי על כן צריך האדם לדעת שגמר מלאכה אינו עסק האדם כלל וכלל. כי אם עסק השם יתברך, והרי השם יתברך הרבה למעלה ממך, ואם כן, איך אתה יכול לדעת את השם יתברך ולשערר אם יכול הוא לגמור מלאכתו או אינו יכול חס ושלום? האם אתה יכול להחליט אם העבודה נגמרת או לא נגמרת? אתה מצדך אינך רשאי להיבטל ממנה. לא עליך המלאכה לגמור, זה מונח על הבורא, אבל בשל זה שזה מונח על הבורא, אתה אומר שהעבודה תישאר תמיד. האם זה לא חוצפה והאמרה של כוח הבורא לסיים את העבודה כרצונו? וברגע שאתה מחליט שהעולם נברא בשביל עבודה, משמע שאתה מדבר מצדך, מצד מה שהבורא אמר לך, שאתה צריך להסתכל על זה שכל זמן שיש עבודה אתה צריך לעבוד, כי אין אתה רשאי להיבטל ממנה. אבל הבורא ודאי רשאי, אל תכריח את הבורא גם להיות לא רשאי, מתוך זה שאתה לא רשאי. אתה לא רשאי לבטל ממנה, אבל ברצות הבורא, ודאי שהמלאכה יכולה להיגמר. לכאורה מה הוא אומר? הוא אומר שיש רק 6 ימים בשבוע. כתוב ויחל אלוקים ביום השביעי. אם ויחל אלוקים ביום השביעי, ממילא יש גמר מלאכה.
עוד אומר לו, ולא אתה בן חורין להיבטל ממנה. אפילו בו, באופן, אם השם יתברך רוצה שתעבוד בלי לגמור מלאכה, הוא רוצה שכל הזמן תעבוד. וזה שכתוב, נאמר ככה היית מפרש, מה שכתוב, וזה מה שהשם שואל ממך. פירוש, הנברא מחויב לדעת, אחת, שהשם יתברך, דורש ממנו עבודה. ועל כן יעשה רצונו יתברך בתמימות. תמימות הכוונה בשלמות. כי זה מה שהשם רוצה ממך. על דרך, פיתחו לי פתח אחד של תשובה כחודה של מחל. ועל כן, הנצל מהסתרה אחת. שלא יתקרב אליו לעולם. ואם האדם נשלם בזה, יכול לו להיות בטוח שהשם יתברך מצידו, יגמור מלאכתו. כפי המשך הפסוק, פתחו לי פתח אחד כחודו של תשובה כחודה של מחט, ואני ממשיך לומר לנו הקדוש ברוך הוא, פותח לכם פתחים שיהיו עגלות וקרונות נכנסות. סימן לגמר מלאכה. זאת אומרת שכל אחד יש לו הסתכלות מצד עצמו. מצד הרצון העצמי שלנו, שהוא נקרא שמאל, כל העבודה שלנו צריכה להיות ממטה למעלה. מצד תפיסת הבורא שלנו שהוא ימין, היא צריכה להיות ממעלה למטה. זה גמר מלאכה. ולכן מצדנו צריכה להיות הסכמה מלאה בלב של הרצון לעבוד את הבורא. כמה? כמה שצריך. בלי תירומת, בלי מסכנות, בלי לבכות שהמלאכה לא נגמרה. כי אם אתה בוכה שהמלאכה לא נגמרה, אתה מודיע בזאת שהבורא לא עשה את תפקידו נאמנה, שזו חוצפה כלפי הבורא. אבל אם אינו מוכן מצידו לעובדו, אפילו בצורת עבודה כזו, שלא יזכה לגמר מלאכה. כלומר, יש צורת עבודה שיעבוד ויעבוד ויעבוד, לא יזכה. לא יהיו הרגלות וקרונות נכנסות. לא יזכה לפתחו של עולם, עולם. ודאי לא יועילו לו כל החלופות והשקרים. כבר בארתי מה שכתוב בזוהר על פי שניים מדים וכולה יומת המת. דסם דיו מת מעיקרה. שאין הדבר כבד להרוג את המת, הגם שיש למת קליפת ימין, כי הקליפה היותר קשה מתבטלת. איך? איך אפשר לבטל את הקליפה הקשה ביותר? בריבוי הוראה לפני השם יתברך, בריבוי העבודה. ולכן צריך לקבל על עצמנו את הריבוי הזה.
אני יודע אם דבריי מספקים אותך. אמנם עוד יהיה עוד. ויושב לך לפי העת, לפי המקום שבו תימצא. כי שאלת, מה העדות? שאלת חכמים. הרי זה תנאי שזו שאלה חכם, שאלת חכם. מה התנאי? אם בעל עבודה הוא. אם כך, מה יש לנו לומר על המכתב היפה הזה? ראשית אנחנו רואים פה עדות של בעל הסולם על עצמו, שהוא גמר מלאכתו, שהוא לא צריך את הגשם כדי להתחבר או כדי לתפוס את המופשט מעבר למוחש. ולכן לא צריך לקרבת הגוף כדי לתפוס את מה שמעבר לגוף. כי זאת תכלית כל פגישה עם הגופים. לא הם עצמם כמובן, אלא רק מה שמעבר להם. חלק השני של המכתב עונה לו, ובעיקר עונה לו, על התפיסה שהעולם נברא בשביל עבודה. ואומר לו שלא ככה. אלא שהעולם לא נברא בשביל עבודה. למרות שזו צורת ההסתכלות שצריכה להיות לאדם, הוא צריך להשאיר את המקום שמצד הבורא יכולה להיות תפיסה אחרת. איך ומתי זה יקרה, כמעט אפשר לומר, זה לא עניינך. אם בן אדם שואל, מתי אני כבר יגיע? מתי כבר יהיו רגלות וקרונות נכנסות? צריכים להגיד לו, זה לא עניינך. יכול להיות שאתה צריך לשאוף לזה. אבל תהיה בשקט נפשי, שהבורא, מתי שצריך, הוא יעשה. אתה את שלך תעשה כל מה שאתה יכול, ותהיה מוכן לעבוד תמיד, כי זה התפקיד שלך. ומתי הבורא ייתן את השכר על זה? מתי הבורא ישנה את שכלך, את נפשך? זה לא עניינך. זה לא אומר שלא צריך להיות לך שאיפה לזה, אבל אתה צריך להיות באיזושהי חוסר חוצפה, קצת ענווה, להשאיר לבורא לעשות את מלאכתו, שכשצריך, תיגמר המלאכה. אבל העולם לא נברא בשביל עבודה, מצד הבורא העולם נברא בשביל לתת דווקא את הענה. רק יש שני צדדים. שני צדדים, צד אחד של הנברא וצד אחד של הבורא. מצד הנברא הוא צריך להסכים לעבודה. כמה זמן? כל הזמן. ואם אין זמן, גם בלי זמן. זה הטבע של הגוף. הטבע של הנפסד. הטבע של הנברא. כשהוא חושב בפני עצמו, מצד עצמו, תפקידו הוא עבודה מתמדת. אם ירצו לתת לו מלמעלה תענוג כלוואי, אם מלמעלה ירצו לתת לו גמר מלאכה, זה כלוואי, זה לא יכול להיות כדרישה. ברגע שזה בא כדרישה, זאת אומרת שאתה עובד בשביל לקבל שכר, ואז העבודה היא לא עבודה אמיתית. העבודה צריכה להיות בתמימות. בתמימות כאשר אני אומר, אני עובד, מה שצריך אני עושה. אבל לא לחשוב שבשביל זה נברא הגוף, נברא כל הבריאה. הפוך. היא נברא מצד הבורא, או מצד הראש נאמר, או מצד הזכר, דווקא כדי לתת לצד הנקבה, לצד הבריאה, לצד הנפרד. ומצד הנפרד הוא צריך להסתכל שהוא צריך לעבוד את הדבר, את הכלל, את הראש, את הבורא, את האינסוף, את הזכר. וההסתכלות הזאת היא ההסתכלות הנכונה. כל אחד מצידו שיעשה את מלאכתו ולא ידאג על האחר שלא עושה את מלאכתו. ובזה אפשר לבוא לגמר תיקון ולהינצל מהסתרה אחר.